היום נלמד איך להכין גולגול. צריך שהשיער יהיה רטוב. אתם יכולים להתקלח ואתם יכולים פשוט להרטיב אותו. אתם מסרקים את השיער. טוב טוב שלא יהיו קשרים. שהשיער מסורק לגמרי. צורה כזו. מזרקים עוד טיפה, עוד קצת שלא יהיו בכלל בכלל קשרים, ויש גם קשרים שפספסנו ככה. להכנת הגולגולים צריך תבוניות, הספוג, סיכות, ושתי סוגי סיכות, סיכות דקות יותר ועבות יותר. הנה מסרקים עכשיו עוד קצת ועכשיו עושים קוקו גבוה ומעודק. הנה מסרקים קצת שיהיה יותר מעודק. עכשיו עושים ככה ולוקחים ועוד קצת ועכשיו אתם עושים את זה קצת יותר גבוה, לוקחים גומיה ובעצם עושים את הליפוף של הגומיה בצורה כזאת. כעת יש לנו קוקו. עכשיו נכניס את הספוג לתוך הקוקו ככה ונבקש שהילדה תוריד את הראש למטה בצורה כזאת ומפזרים את השיער ככה מעל הספוג ככה ישר. עכשיו לוקחים עוד גומיה ובעצם קושרים את ה... עושים ככה בעצם לספוג. עכשיו אנחנו מסובבים ככה לאט לאט כמה שערות ביחד ככה את כל השיער. עוד קצת כל השיער שלא יישאר בכלל שיער שהוא לא מגולגל. ככה, ולגלגל את כל השיערות ביחד שזה מגולגל כמו שאתם רואים. עוד קצת. הנה, עכשיו בעצם גלגלנו. מבקשים לילדה שלא תזוז, שזה לא יתפרק ומכניסים את זה בפנים, תשבו את החצי הזה ולוקחים פסיקה לקחת כזאת ומכניסים פה ככה כדי שהקולקול לא יתפרק ככה לאור כל השיער. ובעצם אנחנו מחליפים ומעדכים את הגולגול. עכשיו לוקחים עוד פסיקה ושוב מכניסים. ושוב עוד פסיקה. ועוד. Mm-hmm.
בעצם סיימנו את הגולגול. עכשיו כדי שלא יהיו שוונצ'ים, אנחנו נעדכים בסיכות. לעבוד ולא לדקות. ככה לא. אתם יכולים 4, 5, זהו. אתם יכולים גם 2, אם אתם רוצים. צורה כזאת. והנה הגולגול שלנו מוכן. מקווה שנהנתם, נפגש בסרטון הבא.